הבית ב-2872 יונייטד. בואו נספר לכם קצת על הבית. אנחנו נמצאים בשכונת אינדפנדנס ויליג' ברנלסבורג. בואו אנחנו נראה קצת את השכונה. אלה הבתים באזור. היום זה יום זבל, ולכן אתם רואים את הפחים בחוץ. בואו נספר לכם קצת על הבית גם. החלפנו בבית גג, החלפנו בבית חלונות, החלפנו בבית דלת של המוסך. בואו ניכנס פנימה, נדבר קצת יותר על מה החלפנו באמת. כאן שמנו בטון חדש, יצקנו בטון, יש לנו מדרכה מכאן והלאה. שטיח חדש בבית, נקרא קליפורניה בארבו. זה חדר המגורים, זה נקרא ליבינג רום. החלפנו פה את הדלת, הזזה, שטיח חדש בבית, צבענו את כל הקירות מספר פעמים. בואו ניכנס רגע למטבח. זה המטבח. יש לנו פה מקרר 18 קוב, יש לנו תנור של ווירפול, יש לנו מדיח כלים, המטבח, ארונות אוק, עץ, מטבח חדש לחלוטין, החלפנו את כל הארונות, אפשר לראות את זה. רצפה חדשה, בואו נתקדם הלאה. יש לנו כאן ארון, זה ארון מעילים, זה המסדרון. בואו נתקדם למקלחת. מקלחת ראשונה, אמבטיה מלאה, שירותים, כיור עם ארונית מתחתיו, הכל חדש. יש לנו פה קרמיקה על הרצפה. נכנס לחדר הראשי, לחדר ההורי. יש לנו חדר יחסית גדול, ארון מאוד מאוד גדול. בואו נתקדם הלאה, חדר הבא. חדר שני, אפשר לראות כאן, חדר ילדים, ארון עם מספר מדפים, כדי שנוכל לשים בו כמה דברים. דלתות חדשות בכל הבית, דלתות 6 panel זה נקרא. כולם בבית חדשות, צבועות בלבן. בואו נלך לחדר הבא. חדר ילדים נוסף, כמו שאתם רואים. יש פה עוד דלת אחת, עוד ארון נוסף, הכל עם ידיות, כל הדברים חדשים. בואו נתקדם למטה, יש עוד מפלס בבית הזה. זה נקרא חדר utilities, בעצם חדר עבודה. יש בו את המייבש ואת המכונה ייכנסו לכאן, יש בו את הגוף חימום, הפרנס שהחלפנו והוא חדש, מחובר אליו המזגן שניתן לראות את החיבור שלו כאן. תיבת החשמל נמצאת כאן, הדוד נמצא כאן. בואו נתקדם. כמו שאתם יכולים לראות, נשאר לנו צנרת חדשה פה. הצנרת, החלפנו את כל הצנרת, צנרת חדשה. בואו נתקדם הלאה, כמו שאמרתי. זה החדר משפחה. פה נמצא חדר משפחה מאוד גדול, מרווח, הרבה אורות. כמו שאתם יכולים לראות, החלונות מבודדים. חדר מאוד מאוד יפה, שטיח חדש, צבע חדש. שמנו פאנל חדש. בואו ניכנס למקלחת השנייה. זו מקלחת, המקלחת הזאת בנינו מכלום, לא היה פה כלום. בנינו עוד מקלחת. שירותים. כיור. יש לנו פה עוד מקלחת מלאה. אוקיי.
ועכשיו נתקדם לדבר האחרון. חדר נוסף, זה חדר בונוס. הוא לא נחשב כחדר מגורים, ניתן לגור בו, ניתן לשכן בו ילד או משהו, אבל הוא לא נחשב ככה על פי האודיטור. יש בו ארון, גם אותו צבענו, שמנו שטיח חדש, המון אורות, ניתן לראות המון אורות בחדר הזה. מאוד מואר, כיוון שאין בו חלון. חברים, זה הבית ב-2872 יונייטד. בואו נספר קצת מה יש לנו בו. יש לנו בו גג חדש, חלונות חדשים, מקלחות חדשות, פרנס חדש, מטבח חדש. זה הבית, בית יפהפה, 3 חדרים, 2 אמבטיות, ברנלסבורג, אוהיו. שיהיה לכם יום נהדר. להתראות.